הניסיון לטשטש את זהותם של מוצרי התנחלויות עם מוצרים שמקורם בגבולות 67 בא לידי ביטוי גם בתחום השכירות. הפלטפורמה Airbnb, אתר אינטרנט המתווך בין שוכרי יחידות מגורים לבין בעליהן וגובה עמלת תיווך. תייר שבא מחו"ל, תייר שבא מבחוץ, חייב לדעת שהוא הולך לגור באדמה שנכבשה ב-67, ולפי חוק דיני הבאזות אדמה שנכבשה. כל אחד שמשתתף או מעודד מישהו שגוזל אדמות כאלו, הוא מעודד את הפשע. בחסות Airbnb, המזכירים מסתירים מהסוחרים את העובדה שיחידות הדיור נמצאות בהתנחלות. כך תייר מחו"ל יכול למצוא את עצמו מבלה סוף שבוע בהתנחלות, מבלי לדעת שהוא שותף לעבירה וגם מסכן את עצמו ומשפחתו. כשהגענו לדירה והתעניינו בהשכרתה, קיבלנו תשובות מהמזכירים שלא מופיעות באתר Airbnb. יש תקופות שקצת פחות נעים, ואת לוקחת בחשבון שיכולים לזרוק עליך אבנים. אנחנו בלילה חוזרים בכביש אחד. עדיף לא לסוף בלילה. חס וחלילה יש לך תקלה באוטו. לא נעים להתקע בשלחים באוטו. ראינו מלא כפרים, ראינו מחסומים בדרך. לא, זה מחסום של העיר, שזה לא מחסום רציני, אבל יש את המחסום שהוא בעצם הקו הירוק, המעבר לשלחים. אבל סך הכל אריאל בטוחה הרבה יותר מכל שאר הגדה. עצומה בינלאומית שצברה כ-140 אלף חתימות דורשת מ-Airbnb להפסיק את רישום הדירות בהתנחלויות. I don't know how this company talk about open-minded or talk about open chances to work with the international community. يعني we condemn this and the international community condemn this. This is violate human rights all over the world. התגובה של מלכ"ל Airbnb, אנחנו רוצים לעזור לפתוח את העולם, לא לסגור אותו. And we as a Palestinian we want to open the world and we want to cooperate with all over the world. But when they put an end for the occupation, we want to open the world for the occupier. We want to open the world for the people who kill us. We want to open the world who damaged our houses and build a house, they damaged our houses. Yeah, we ask this company to stop working with the settlers and supporting the settlers in direct way.